אפריקאית, אחת אמריקאית, ישראלית, הוא לא הראה כמובן. ואמר לו שהיה העניין הזה עם, עם המיק שלכם שברח לכם. מה קרה? הוא אומר, את מי אתה מייצג? הוא אומר, מייצג עיתון דרום אפריקאי. תראה לי תעודה, הראה לו תעודה, והאיש נראה... אמין לחלוצין, אפשר אומר לגמרי. כן, ואז הוא סיפר לו סיפור, ואני מביא את כל הסיפור, שאני אמצאת אותו מהראש. אבל תראה זיוף, הוא משלים את הנקודות החסרות בפרשה האמיתית. כן, שכאילו... איזה גרמניה מרגלת ישראלית בלבוש גרמני פיתתה אותו וגם שילמה לו 10 מיליון דולר ואת כל התיאור, מה קרה שם? ותאמין לי את הכל במוחי הקודח. זה יופי. אבל מה? כמה דברים מתאימים דווקא. נכון. ואתה יודע, זה הוא מה שנקרא המותחן הספרותי הזה ש, שכתבת מתקשר ומתקשר עם האקטואליה. כן, זה דוגמה, של כאן ועכשיו. זה דוגמה, אבל יש גם הרבה דוגמאות אחרות על, על דברים שנאמר, יש להם איזה בסיסים כלשהם אמיתיים, mm-hmm. אבל אני, כיוון שהספר הוא בדיוני, אז הרשיתי לעצמי. להרחיב אותם. להפליג משם לכל מיני עולמות נחמדים, ואני מוכרח להגיד לך, במידה מסוימת זה הרבה יותר נחמד. כי כאן, בספרים הרגילים... אתה קבול האמת. כן, אני לא יכול להמציא דברים. אני יכול מקסימום לתת איזה הערכה והשערה, אבל זהו, בזה זה נגמר. פה, רק השמיים זה הגבול, גם זה לא בטוח. לגמרי. המלך עמוס הראשון עם מרדכי נאור, הפודקאסט הראשון, בסדרה של פודקאסטים של דוקטור מרדכי נאור, עם היצירות הספרותיות האקטואליות והרלוונטיות, וגם זו הבדיונית שכל פעם נניח איזשהו טפח מתוכה. אני רוצה להגיד לך המון המון תודה, היה מרתק. תודה רבה לך.